לשיעור היום אני ניגשת בחרדת קודש ממש. הוא שיעור עם כמה מרכיבים קצת טעונים, ואני כל כך חוששת לעשות טעות במובן האנושי ולחטוא אולי לצדק היסטורי, אז אני מקווה מאוד שיסתייע הדבר ויהיה בסדר. ואני אצליח להעביר את המסרים הכי טוב שאפשר והכי הוגן שאפשר. היום אנחנו בדרך למדינת קרלה שבהודו, כאן על חוף הים הערבי, והייתי אומרת במערב הודו, ממש על חוף הים, חוף שקוראים לו מלאבר, ועל שמו גם המלאברים. קצת רקע לפני שנצלול. העיר קוצ'י, אנחנו אומרים קוצ'ין, אבל העיר קוצ'י מכונה גם מלכת הים הערבי. אתם כבר מבינים למה. היום היא קוצ'ין במדינת קרלה. זו העיר שהעניקה את שמה לעדה של היהודים הקוצ'ינים. המקום הזה, חוף מלאבר, היה צומת מסחרי מאוד שוקק, והיו בו השפעות הודיות, אירופאיות וכמובן קולוניאליות, אנגליה, הולנד, פורטוגל, ובקוצ'ין נקשרו סיפורים מרתקים, חלקם מרוממי נפש וחלקם לא פשוטים. המקורות של הקהילה הם מעורפלים, טוב, כמו בכל קהילה, אנחנו כבר ראינו, זה מאוד מאפיין את הקהילות הקדומות של הודו, ובכלל כל קהילה קדומה. יש גרסאות קדומות, וחלק מהמסורות מדברים על הגעת יהודים עם אוניות שלמה המלך, אנחנו כבר מכירים את המסורת הזאת. יש שם מדברים על צאצאים של גלויות אשור ובבל, ואחרי בית שני, אחרי חורבן בית שני. יש גם עדויות יותר מוצקות עליי לומר, על הגעת יהודים מתימן וממיורקה במאה הרביעית. טוב, כבר אפשר קצת להתקדם בזמן, וגם על סוחרים בימי הביניים שמכונים רדנים, ויש מקום שראיתי שאף מכונים רדניתים. זה אותו דבר. מתי? בסביבות שנת 1000. אנחנו מתקדמים. אבל מה שבטוח, שבמאה ה-16, בראשית המאה ה-16, כבר הצטרפו לקהילה מגורשים וצאצאי הנוסעים מחצי האי האיברי, כלומר ספרד ופורטוגל. אני נזהרת לא לומר מגורשי פורטוגל, שאומנם הם נדחקו החוצה, אבל לא היה גירוש של ממש כמו בספרד, אף שבהחלט אפשר לראות איך הם סולקו, לא במובן של צו גירוש. אבל זה סיפור לשיעור אחר. וגם היו יהודים שהצטרפו לחוף, לעיר קוצ'י וליהודי החוף על ים הערבי, מיישוב שנהרס על ידי הפורטוגזים. למה אתם חושבים שב-1524, מה זה היה הסיפור הזה שהפורטוגזים חיסלו את היישוב היהודי? מאיזו סיבה? היסטורית, מה נראה לכם? רמז, הרגע הזכרתי את זה. רק אצל מי שיש קולות של ילד מתוק, בבקשה לעשות מיוט. 1524, מאה ה-16, האינקוויזיציה כבר משתוללת, וכאשר הפורטוגזים מגיעים לקוצ'ין, למה לא להמשיך במסורת של רדיפת היהודים ורדיפת מיעוטים שאינם נוצרים באופן כללי, גם במקום החדש שהם כובשים ומגיעים אליו. אולי כי הם היו לעזר למסחר. היהודים כן, מה זה לעזר? הם ממש בלטו, הם הובילו בתחום הזה שם, אבל מה שאני אומרת, למה החריבו להם את היישוב, ומשם הם הצטרפו ליהודי קוצ'ין, על בסיס של שנאת יהודים, רדיפה של האינקוויזיציה, הקתולים. אני רוצה לספר לכם שהיו קשרי נישואין ומסחר עם יהודי תימן, שזה ממש יפה, ואגב לא מעט אנשים רואים בסממנים החיצוניים, אוי הוא נראה תימני, הוא קוצ'יני, הוא נראה תימני, מי שיודע להבחין, אני יודעת כי אני נשואה לתימני, והם לילדים תימנים למחצה, אז אני יכולה לומר כן, לפעמים אפשר לראות, וזו תוצאה של נישואים בין יהודים מתימן,
שהגיעו לקרלה, למדינת קרלה, לקוצ'ין. אז עוד לא היה קרלה, לקוצ'ין. נוגה, מי יותר קיים, הקוצ'ינים או התימנים? זה תלוי, כי יש תימנים כאלה וכאלה, ויש קוצ'ינים כאלה וכאלה, כי התערבבו עוד קצת, אנחנו יודעים, התקופה הייתה תקופה קולוניאלית, מה לעשות? מה אתם חושבים, שזה במקרה שאנחנו יהודים שמגיעים כמוני מבלרוס נראים כך, והמשפחה של בעלי נראים אחרת? זה לא מקרי. אז היו כל מיני עניינים בהיסטוריה של עם ישראל, וקשה לומר, אבל השאלה שלך לגבי גוון האור היא מאוד רלוונטית, מיד נראה, בהמשך נראה עד כמה היא רלוונטית. הרב יוסף קפח, אני מקווה ששמעתם לפחות את שמו, רב גדול, מיהדות תימן המפוארת, והוא אמר, הם הפכו את קוצ'ין לפרבר של צנעה. זה מי שמכיר את הסגנון של התימנים ביהדות, לא מתפלא על כך, התימנים מאוד דומיננטיים, מאוד חשוב להם שקולם יישמע ברמה, האמינו לי, אני אומרת את זה מידע אישי מבפנים, inside information, וכן, ככה הייתה השפעה מאוד חזקה, גם בתפילה, בהלכות, וכמובן בטקסי חיים, אבל לא רק, כי גם תרבות המקום ומנהגי המקום היו כל כך חזקים, שנוצר מיקס מרתק. יש גם עדות ארכיאולוגית, זה דבר שאנחנו אוהבים, כי אז זה מחזק לנו את ההבנה באשר לקדמות הקהילה, אז יש עדות ארכיאולוגית, והיא נמצאת על מצבה עברית מ-1269, מהמאה ה-13, באיזה כפר יהודי קדום שכבר לא קיים, אבל יש שרידים, בערך 40 קילומטר מהעיר קוצ'ין, וכתוב שם את השם של אותה אסתר, אותה יהודייה, ורואים את מצבה של אישה יהודייה כשרה, מדהים. טיפוסי להודו, אתם כבר יודעים את זה, לא הייתה אנטישמיות בהודו, חוץ מאשר שהגיעו הקתולים, אז הם כמובן שינו את המצב, אבל זה לא המקומיים, בשום אופן לא. אז הייתי אומרת, מסוף המאה ה-15 ועד אמצע המאה ה-17, היה סבל גדול ליהודי קוצ'ין, בכל מי שהיה תחת נחת זרועם של הפורטוגלים, של הפורטוגזים, זה היה רע מאוד. תקופה אפלה ונוראה, והאמינו לי, אני אחסוך מכם את מעשה הזוועה והאימה שהמפלצות האלה המיתו על יהודי קוצ'ין. וזה סיפור שלא כל כך מכירים, כדאי להכיר. בשנת 1663, ומיד אנחנו עוזבים את הרקע, לאחר שהעיר נכבשה על ידי ההולנדים, הפורטוגזים סוף סוף אמרו להם ביי ביי, הלכו משם, התחילו להתחדש ביתר שאת קשרים של יהודי קוצ'ין, עם יהודים ממקומות רחוקים יותר, והיה יותר חופש, וגם יהודים מארצות שונות, שמחו להגיע לשם, בין אם לצורכי מסחר, נישואין וכל מיני דברים אחרים. זה כמובן משמר, כבר למדנו, זה משמר את הקיום היהודי, כאשר יש קשרים בתוך העולם היהודי בין הקהילות השונות, זה ממש חשוב, וזה קרה כאן. אז מאיפה הגיעו? מארץ ישראל, תימן כבר אמרנו, ממצרים, מאמסטרדם, טוב, הולנד הייתה במקום כקולוניאליסטית, זה הביא גם דבר טוב, זה הביא גם יהודים מהולנד, ורק ככה אנקדוטה קטנה, כי אני לא יודעת אם נספיק להגיע לזה היום, אתם יודעים שהספר כנראה הראשון, שנכתב בכל אופן ככל הידוע לנו, שנכתב על הבורסה, על עקרונות הבורסה, נכתב על ידי יהודי, אם נגיע לזה אז נספר על כך, הוא נקרא המבוך של המבוכים, עד כדי כך הנושא סבוך, אני מקווה שתהיה הזדמנות לדבר עליו, ממש מעניין. מה זה קשור להודו? יופי, מישהו רוצה לנסות להגיד איך זה קשור להודו, שיהודי הולנדי עוסק בענייני בורסה, מסחר, הולנד הייתה... זרועת הודו המערבית, איך זה נקרא? הולנד הייתה מעצמה מסחרית אז, והבורסה וכל העניינים של מניות... עם צבעונים, לא? היה להם איזה בורסה לצבעונים. לא, הייתה להם בורסה כספית, והם המציאו את הטראבלרס צ'קס המודרני, ואת כל המסחר, הבורסה הראשונה בעולם, הבורסה המודרנית הראשונה בעולם באמסטרדם. כן, זה נכון, וגם זה נכון שהיה שיגעון של הטוליפים, והדברים היו שלובים אלה באלה, מדובר הייתה,
הולנד החביבה שאנחנו מכירים היום, או פחות חביבה, תלוי באיזה זמנים אנחנו נכנסים אליה, אז היא הייתה מעצמה כלכלית עם ידע מבחינת שוק ההון, מתקדם יותר מהרבה הרבה הרבה אחרים, ולמה שיהודים לא ייתנו את הפן של ההגות בנושא, ואני אפילו אשלח לכם קישור שיהיה לכם יותר את ההקשר לספר, זה פשוט לא צריך לקרוא את הספר, אבל המבוא הקצר שלו כבר יעשה את העבודה. אז ברשותכם בואו נשתף מצגת וניכנס לעניינים. טוב, תסתכלו כאן רק על המפה כדי שאני אהיה רגועה שכולם רואים את מדינת קרלה. אתם רואים איפה אני משוטטת עם העכבר? אני מקווה שאתם רואים. אני לא רואה את העכבר שלך. למטה, כן, ממש בדרום, דרום מערב, ממש על החוף. אוקיי, אז אנחנו נתקדם. המתודות שהיום ישרתו אותנו, הראשית שבהן היא הזמנה לפליאה, amazement based learning. אני חושבת שכולנו כמורים מבינים היטב שמתחיל שיעור במשהו מפליא, זה מעודד, זה מעורר מוטיבציה, זה מעודד למידה, זה מסקרן, אז אנחנו היום נעסוק במתודה הזאת של פליאה, למידה מבוססת פליאה, כלומר ננסה להתפלא כמה שיותר, לאמן את השריר הזה. אני חושבת שזו דרך נהדרת ללמוד, כתבה על כך משוררת שבכלל לא מהתפוצה ההודית, אבל השיר שלה מתאים, של לאה גולדברג. אתם יודעים על איזה שיר אני מדברת? באיזה שיר היא ביקשה שלא נפסיק אף פעם להתפלא? למדני אלוהי, שהיה סוף הדרך. יפה מאוד, למדני אלוהי, ויש שם את השורה, לבל יהיה עליי יומי הרגל, כן? כל יום ללמוד משהו חדש, כל יום להתפעל ולהתפלא, גם מהבריאה, וגם מכל מיני דברים שאנחנו מסתכלים, והרבה פעמים מדלגים עליהם. אז הפעם אנחנו נסתכל על דברים שהם בכלל לא קטנים, אבל הם לצערי פחות ידועים. טוב, מה יש לנו כאן? יש לנו פה 4 פריטים, 4 סעיפים, שמזמינים אותנו להיות במצב של תדהמה. מה באמת? בואו נקרא אותם, ואז אתם תצטרכו לבחור אחד מתוך 4 המפליאים הללו, ולהגיד למה דווקא אותו בחרתם. הסעיף הראשון מספר, והכל אמת, כן? אין פה תנחשו מה אמת או שקר, הכל אמת. יהודי קוצ'ין פיתחו שפה ייחודית שמבוססת על שפת המקום, מליאלם ג'ודאו. אנחנו שמענו את השפה הזאת בשיר שאולי לא שמענו אותו טוב, כי לא רציתי לקלקל את ההפתעה בהמשך, אבל השפה של השיר, מי שהצליח קצת לשמוע, ותקבלו גם את הקישור שלו אחר כך, זו השפה מליאלם ג'ודאו, השפה של יהודי קוצ'ין, ובעיקר מי ששימר אותה אלה שירי הנשים, והם העבירו את השירים מדור לדור. מה שרים? על מה שרים? על סיפורי התנ"ך וגם על אירועים היסטוריים שהקהילה עברה. הסעיף המפליא השני, הקהילה החזיקה במסמך, הייתי אומרת עדיין מחזיקה, במסמך היסטורי נדיר. לוחות נחושת שניתנו למנהיג הקהילה, יוסף רבן, זה הפך אותו לנסיך, יוסף רבן על ידי מלך מקומי במאה העשירית. הלוחות העניקו ליהודים מעמד של נסיכות קטנה, וגם זכויות כמו לרכב על פיל, להשתמש בשמשייה ולגבות מיסים. הכל באותה רמת חשיבות. זה אחד המקרים הבודדים בתולדות ישראל, שבהם שליט מקומי מעניק אוטונומיה וזכויות יתר, לא רק שוויון, זכויות יתר ליהודים. הסעיף השלישי, מן המאה ה-16 השתקפו בעדה הקוצ'ינית הפרדה מעמדית חברתית בין הקבוצות. פה נמחק לי כבר החיוך. אפשר לומר שזה קרה בהשפעת הקסטות ההודית, אבל כנראה שלא רק, בטוח שלא רק, אבל גם בהשפעה של הקסטות, וההפרדה לא התבססה רק על צבע העור, אלא גם על המוצא ועל הייחוס המשפחתי. נולדת לקבוצה הזאת? מונצח מעמדך.
כך גם בקסטות, כן? הסעיף הרביעי והאחרון לשקף זה, של חג הפסח היו מתחילים להתכונן כבר אחרי חנוכה, מיד אחרי חנוכה. אני כבר שומעת את כל מי שרק צריך להתחיל אחרי פורים ומתלונן, אומר וואי, מחנוכה. נראה לי הם היו מושפעים מהמורים. אחרי חופש חנוכה, אישה חושבים לחופש פסח. כן, אתה חושב, אבל אם אנחנו נראה אילו מלאכות הם היו צריכים להתחיל לבצע, אז אלה מאיתנו שמתחילים להכין את הפסח אחרי פורים, יכולים להירגע, היו כאלה שעבדו קשה מאיתנו. טוב, אז עכשיו אני אבקש מכם, כל אחד מכם בוחר סעיף, אחד הסעיפים, אחד שעורר בכם פליאה יותר מאחרים, אולי היחיד שעורר בכם פליאה, וקדימה להתפרץ ולהגיד למה בחרתם דווקא אותו. אני בחרתי בסעיף הראשון על השפה המקומית מליאם ג'ודאו, כן. מפני שאני מאוד מחובר לשפות יהודיות, אם זה ערבית יהודית בארצות ערב, אם זה היידיש בארצות אשכנז, ולא ידעתי, ואני מתפלא מזה שגם בהודו היהודים המציאו את השפה משלהם, שזה מאוד מעניין, מרשים ומסקרן, אותי לפחות. יפה. זה באמת... זה דבר מאוד... כן, סליחה. מי בחר סעיף אחר? ריקי, אני ממש אשמח לשמוע גם אותך, לא זוכרת ששמעתי אותך, אז בכלל, אלה שאני לא זוכה לשמוע, קדימה, תפתיעו אותנו, תפליאו אותנו. מי התחיל לדבר עכשיו? כן. אני רציתי... אין לי בעיה גם לדבר גם. יופי, כן. אני פשוט רציתי להגיד שסעיף 4 דווקא אותי הכי הפתיע, כי כאילו סעיף 1 זה לא חדש לי, שבקהילות יהודיות, כמו שאמר קודמי, יש את היידיש, יש את הערבית נגיד של העיראקים בבגדד, שהיה להם ניב משלהם. הפרדת מעמדות לצערי זה קיים גם היום בקהילות יהודיות. כן, אני פשוט לא מבין את הקטע של להתכונן לפסח אחרי חג, זה בעיניי, כאילו זה כמעט 4-5 חודשים הבדל. ראיתי מה ארז כתב בצ'אט, השם ישמור, שגם אצל הקורדים זה כך. כן, טוב, הייתה פה באמת הרבה עבודה, הם היו צריכים לעשות הפרדה של חיטה, והרבה מלאכות, זה נכון שעושים את זה בעוד עדות, אבל כאן לקחו את זה אקסטרה ברצינות, וכל הקהילה השתתפה בזה. תודה, סגי. ריקי, מה את אומרת? כן, אז אני מתחברת לשניים. אני גם מתחברת לחג הפסח, היה מתחיל ממש אחרי חנוכה, כי גם חמותי ואימא שלה, הם האמת ילידות מרוקו, והם ממש עם אותו שטנץ. זאת אומרת, הם אחרי חנוכה ועד היום מתחילות את הפסח מאחרי חנוכה. מוציאות את הכל, מנקות, אז אני ממש חובה את זה, ממנה גם, והיא כל הזמן מנסה להשפיע גם עליי. מה? עוד לא התחלת? איך תספיקי? אז זה ממש זה. אז מפליא אותי שגם בהודו זה באמת מה שקרה. ואני במקצועי מורה לעברית, אז גם אני אוהבת לחקור את השפה העברית, ואני חושבת שזה שהיהודים פיתחו איזושהי שפה שייחודית רק להם, כשלמעשה כשאנחנו לומדים בתואר שלנו ומעבירים את העניין הזה, 2000 שנה לא דיברו את השפה העברית, אז איך זה שהם עוד המציאו משהו ייחודי עבורם, והם שמרו כאן משהו. שאלה נהדרת. נכון, וזה אולי לדעתי מה שמראה עד כמה הזהות היהודית שלהם הייתה כל כך חזקה, שאפילו השפה לא נעלמה. גם אם הם התבססו על מה שהיה בתנ"ך ובתקופות השונות של העברית, הם עוד יצרו משהו חדש משלהם, כדי לשמור באמת על הזהות, ולא לתת לשפה ההינדית
לתפוס את המקום, ואז באמת שהשפה העברית תהיה תמות, כמו שזה מה שקרה בשנים האלה, שהיא נשתמרה רק תוך כדי תפילות ובבית הכנסת. כן, כן, אז נכון, וגם לדעת שהמליאלם זה השפה המקומית, הג'ודאו זה כמו שהגרמנית, היידיש היא הגרמנית של היהודים, הלדינו הספרדית של היהודים, יש ערבית יהודית, והנה אנחנו מתחילים לגלות שיש עוד שפות שלא הכרנו, אז התייחסות ממש יפה, תודה ריקי. מי התייחס לנושא של הפרדה מעמדית חברתית? מי רוצה לדבר על זה? אלונה. אלונה, בבקשה. רק להוסיף משהו לגבי הסעיף הראשון, שמיד מצלצל בכל הפעמונים של הלדינו, שירת הנשים והסיפורים שאנחנו מכירים מהמחזמר המופלא כל כך של יצחק נבון. כן, זה ממש לא מפתיע, אבל מאוד ברור לי שדרך השירים, בייחוד שירת הנשים שמספרת לילדים את הקורות אותנו, דברים, דרך נפלאה להעביר את המסורת. אז זה לגבי הסעיף הראשון. מה שבאמת הפתיע אותי קצת זה הסעיף השני, כי מההיסטוריה שאני מכירה, היהודים זוכים בדרך כלל להרחקה מהמרכז ולנידוי אפילו, לא מאפשרים לנו להשתכן במקומות מרכזיים, אנחנו יכולים להיות תורמים אדירים להתפתחות הקהילתית, אבל כשזה מגיע לזכויות של ישיבה קרוב למרכזי הערים, אם זה בבודפסט בגרמניה, אנחנו נדחים מן המרכז ולא מאפשרים, פתאום לשמוע שהיהודים זכו למעמד של זכויות יתר, זה בהחלט הפתיע אותי, ואני מאוד אשמח לשמוע על זה, מה בעצם גרם לכך, איזו תרומה הם תרמו לחברה באותו מקום, שהם זכו לדבר כזה חריג. קודם כל תודה, זה באמת מפליא, ונדמה לי שעמיקה מתייחס על זה ורמז לנו כבר, התחיל לדבר על הנושא של התרומה למסחר, הובלת המסחר, אז זה ההתחלה של התשובה, לא כולה. לפני שנמשיך, אני גם ארצה לשמוע התייחסות לסעיף 3, בקשה מכל מי שהמצלמה שלו סגורה, אנא פיתחו מצלמות, עניין של תרבות, אנחנו יושבים ביחד, אם לא פיזית, לפחות בסלון הווירטואלי, אז אנא פיתחו מצלמות, ואני אבקש גם עכשיו, ממי שעוד לא השתתף אף פעם, כבר יש לכם ביטחון, נכון שאנחנו לא נושכים את מי שמתבטא, מי יכול להגיד משהו על הסעיף השלישי, על ההפרדה המעמדית חברתית? אני יכולה להגיד, כן, רגע, מי זאת הייתה? שלא ראיתי? שירה. שירה, בבקשה, תודה. שבאחת ההרצאות הקודמת, אני לא זוכרת איזה, את דיברת על זה שבעצם ליהודים הם לא היו חלק מהשיטה הזאת של הקסטות, הם היו איזשהו משהו נפרד. אז זה מעניין פה לראות שדווקא בקהילה הזאת כן היה להם איזושהי הפרדה, ומעניין אותי אם זה רק בתוך הקהילה היה ההפרדה הזאת, או שזה בעצם היה באיזשהו מקום מקביל לשיטה בשאר האזור. שאלה מעולה. אז אני אתן לך את התשובה הקצרה, כי אחר כך עוד נעמיק בזאת. אז מדובר על מה שבתוך הקהילה, זה נכון שהייתה השפעה חיצונית גם, אבל ההשפעה והסיפור היה בעיקר פנימי של היהודים בעדה הקוצ'ינית. אני אציין, אם כבר הרמת לנו להנחתה, ששתי הקבוצות המרכזיות שהופרדו ביניהן, היו להם שמות, המלאברים, אלה שמקומיים מן החוף, על שם חוף מלאבר, והם היו היהודים הכהים, כהי האור, והפרדסים, לגבי המילה, מה מקור השם, מה האטימולוגיה של פרדס, נוכל לשער, השערה שלנו תהיה טובה כמו של חוקרים אחרים, אולי מן המילה פרדס, אנחנו נראה תכף למה,
אבל מדובר על היהודים בעיקר הבהירים יותר, ויהודים שהגיעו מספרד, מפורטוגל, בין אם זה המילה היא קבלית, כמו שנכנסו לפרדס, ובין אם מסיבות אחרות. מלאברים אלה המקוריים, אלה שהגיעו ראשונים, הכהים יותר, והקבוצה הפרדסים שהגיעו מחצי האי האיברי, והסתבכו אליהם אחר כך גם ממקומות נוספים בעולם היהודי. אז כן, שאל שאלה בהחלט במקום, והתשובה היא שזה קרה בעיקר ברמה הפנימית. מה אתם אומרים? תתפרצו בבקשה רק. ויקי, קרן קובה, עמיקה, אני יודעת שיש לך בעיה. מאיה שגב ואחרים, פיתחו רק מצלמה בבקשה. סליחה, גם לנו יש בעיה עם אינטרנט, זה מתנתק אם אנחנו מדליקים מצלמה. הבנתי, אז כל האחרים שאין להם בעיה, זה רבים מדי שיש להם בעיה, לא נעים לי לשבת מול אפלה. עם כל זה שאני פולניה, אני לא נוהגת לשבת בפינה בחושך בשקט. אז מה שאני... אני יכול להתייחס? למה, לפולניה? אני רוצה לשאול שאלה קשה רגע, חכה, אני שומרת לך שאלה קשה. אנחנו אמרנו שאחת ממיומנויות החשיבה הגבוהות, הפרט הוא כלל, כלל הוא פרט. האם אתה תוכל לומר לנו כלל, או לעשות איזושהי הכללה על כל ארבעת הסעיפים? מה משותף להם? טוב, אז ככה, אני בדיוק רציתי להתייחס לנושא הזה, כי כאשר אנחנו מסתכלים על סעיף 3, לדוגמה, כן? אז זה קרה במאה ה-16. אוקיי? כן. ואם זה מאה ה-16, עלות בגדול של כל המסלולים וארצות וכל מיני דרכים ודרך הפסמים ודרך הזה, בקיצור מסחר הכי חיצוני, מסחר חיצוני. כשאנחנו מסתכלים על סעיף 2, במיוחד על האפשרות לגבות את המיסים, אז זה מה שייתן לי, כן, להסיק מסקנה שעל ידי הדבר האוטונומיה הזאת, הם התיישרו עד כדי כך, שזה נתן להם אחר כך אפשרות, אחרי כמה מאות שנים, כן, להיפרד אחד מהשני, ולצאת החוצה, כי זה לא סתם, זה לא סתם של ההפרדה המעמדית. רגע, סליחה, אני עוצרת אותך רגע, כי אני מחדדת את השאלה שלי שוב, גם בכיתה, אם אני נותנת משימה של, בבקשה צרו הכללה לפרטים, מה אני מצפה? משפט אחד, גג שניים, שיגידו מה משותף לכל ארבעת הסעיפים, כי הדברים שעברת מאוד עמוקים, מאוד חכמים, הם עדיין לא נתנו לנו את התשובה, מה משותף לארבעת הסעיפים, ויש יותר מתשובה אחת. האם תוכל לתת לנו משפט אחד, מה משותף להם? משפט אחד, במשפט אחד, הם יצרו קהילה מאוד מיוחדת, לעצמה. יפה מאוד. זה לא אופייני לכל הקהילות. הכללה אחת, מצוין, יהודי קוצ'ין יצרו קהילה ייחודית, מיוחדת וייחודית, מעולה. נבדלת גם, למי יש דרך אחרת לעשות הכללה לסעיפים? הצעה אחרת. כן. סליחה. כן. אני מסכים לחלוטין מה שנאמר, אבל אנחנו רואים פה משהו שכבר ראינו, שמצד אחד הם קהילה נפרדת, ומצד שני הם כן מעורים בחברה, זאת אומרת, אני עוצרת אותך באחד הם יודעים לשמור על זהות משלהם, שפה, סליחה, הבדל למעמדות, אבל מצד שני הם כן מאמצים מנהגים מקומיים, שפה, מעמדות. עמיקם, אתה שומע אותי? זה משחק שקיים בהרבה קהילות יהודיות, לא רק בהודו. עמיקם, אני מקווה שאתה שומע אותי, ניסיתי לעצור אותך כדי להחזיר אותנו אל המשימה, תראו כמה זה קשה, המשימה היא כאילו פשוטה, היא לא. נסחו הכללה
במשפט אחד מזוקק לכל 4 הסעיפים. זה בכלל לא קל. כל מה שאתם אומרים הוא נכון. בינתיים יש לנו הכללה אחת, יהודי קוצ'ין יצרו קהילה, עיצבו לעצמם קהילה ייחודית, מיוחדת. בכל השאר תוספות שמנמקות, יפה מאוד, אבל לא קיבלנו עוד הכללה. מי יכול להציע דרך נוספת להכללה? טל, יש לך משהו, טל אלוני? אני מנסה לחשוב, הכל בסוף מתחבר לי למילה זהות. אוקיי. הכל נראה לי, אני לא מצליח לענות על המשימה שלך בצורה התמציתית שאת מבקשת, אבל משהו כמו מאפיינים זהותיים, מאפיינים שמבדילים בין הקהילה לבין הקהילה הסובבת אותה. יפה מאוד. זה מה שהייתי הולך לכיוונים האלה. אני בהחלט מקבלת. אופציה נוספת שקיבלנו מטל, על פי הסעיפים הללו אנחנו רואים שליהודי קוצ'ין היו מאפיינים ייחודיים שמפרידים אותם, מבחינים בינם לבין הסובבים אותם. אנחנו למדנו כבר בעבר, הזכרנו את זה, אחד מבנייני האב ששומרים על המציאות היהודית זה גם ההתבדלות, ולכן להכיר את הטקסט של ההבדלה למוצאי שבת, גם אדם שאינו עושה הבדלה במוצ"ש, כדאי להכיר את ההבדלה, כי יש בה את בניין האב של ההבדלה, וכששואלים אותי, או לא אותי, כששואלים איך מתחיל ספר בראשית, בראשית הייתה הבדלה, כן? מעיין, תקראו טוב את הפסוקים, תראו שהתחלנו עם הבדלה, בניין אב חשוב, ותודה לטל חידד את הנקודה הזאת. האם יש למישהו רעיון אחר לגבי... אני רוצה ללכת עוד צעד עם מה שטל אמר. כן. רק לא הצלחתי לראות מי זה הדובר והדוברת. מי התחיל לדבר? אני התחלתי, אבל עוד מי שהתחילה. שגיא התחילה, אבל עוד מי שהתחילה. אז בואי תתחילי ואחר כך אתה. אני התחלתי גם. כן, בבקשה. כן. רציתי רק להגיד שאני חושבת שמה שגם מיוחד פה זה שבאמת הם קיבלו איזשהו מעמד שלא תמיד יש בכל הדתות שהיו בהודו. ואני חושבת שזה גם היה חוזקה של הקוצ'ינים, שהם הצליחו להגיע לאיזשהו מעמד והתבססו בצורה כזאת יפה. יפה, אז אם כך אפשר גם לתמצת ולומר לארבעת הסעיפים יש זיקה לסוגיה של מעמד, בין אם פנימי ובין אם חיצוני. לארבעת הסעיפים זיקה למעמד. יופי. בדיוק. מעולה, כן. אבל איך חג הפסח, ההתכוננות לפסח קשורה לזה? זה מה שאיפה לי לתמצת, כי זה לא קשור לשום דבר. אז אני חושבת שאולי זה... אני חושבת שזה קשור, אבל בואו נראה אם אתם רוצים לנמק את זה. אז זהו, אז אני דווקא חושבת שכולם מתארים איזשהם שלבים, אולי בתהליך של ההתפתחות של החברה והתרבות שלהם. ואז נגיד אם הסעיף הראשון מתייחס לשפה, כי זה באמת שלב שזה השלב לדעתי הכי חשוב, קודם כל שתהיה שפה, ומדברים על ההיסטוריה והמנהגים, פסח זה סוג של מנהג, אז גם זה סוג של אולי התפתחות של החברה והתרבות שלהם, ואולי גם הידע שלהם שהולך ומתרחב, אולי ודברים שמובילים לשינויים, אז אני חושבת שזה שלבים בתהליך ההתפתחות. יפה מאוד, ואפשר גם לקחת במילה אחת את מה שאמר תהליך, יופי, ממש רעיון נהדר, ואפשר להגיד שהסעיפים אפשר ליצור להם זיקה משותפת באמצעות המילה תהליך. מכולם אפשר לשאוב את העניין של תהליכיות בעדה הקוצ'ינית. האם יש משהו שלא אמרנו ולמישהו יש הברקה של הכללה? יש מילה שאני חושב שהיא כמו הפסגה שממנה כאילו כל הדברים נקשרים אליה. כן. אני חושב שהאוטונומיה שלהם היא מייחדת אותם. זאת אומרת, הרבה דברים שאמרנו זה נכון להרבה עדות. אם אנחנו רוצים משהו הייחודי שבאמת התהליכים, השפה, כל הדברים האלה, אני חושב שהם פועל יוצא, או לא יודע אם פועל יוצא, אבל הם בסופו של דבר הגיעו למצב כזה שיש להם אוטונומיה, שבזה הם מתייחדים אולי מהרבה קהילות אחרות,
וכל הדברים האלה בעצם נכללים מתחת נקרא לזה לסככה הזאת, כן, של אוטונומיה, שהיא אפשרה, אולי הדברים האלה אפשרו אותה, אבל היא גם אפשרה אחרי זה לכל הפרטים הייחודיים האלה לחסות תחת מטריה אחת. יפה מאוד, יופי. אני רוצה לסכם, מצוין, אני אוהבת את זה שזה בא מכיוונים שונים. תודה חגי, והשלמת לנו את התמונה. נוגה, כן? נוגה, חסר לי משהו פה. אני כל הזמן מחפש את זה, הגבלה, לא הגבלה, אלא קווים, קו, בוא נגיד ככה, מקביל למדרג מאסלו. ההתפתחות של הקוצ'ינים, כן? בהשוואה למה שעובר כל הציבור במדרג מאסלו. ומשהו פה חסר לי דווקא מבחינת החג פסח. שאתה לא יודע באיזה שלב, למרות שבקלות יכול לעשות את זה גם למקום של שייכות, לאפילו הכי בסיסי, אבל אני מבינה מה שאתה אומר, מה שאהבתי שעשית פה, זה כבר מטה-קוגניציה, הוספת עוד רכיב להשוואה, וזה כבר קשה, כי ליצור בניין אב מיותר מכתוב אחד, זה כבר קשה, משני כתובים, 3, 4, קל וחומר, החמישי שהוספת לנו, אז כל הכבוד שמואל, ומה שרציתי לסכם ולומר, כאשר אנחנו נותנים משימה כזאת בכיתה, אנחנו כמורים צריכים כל הזמן להחזיר את התלמידים אל המשימה, לא כי כל שאר הדברים לא חשובים, ולא כי אני לא מאמינה גם בלמידה אסוציאטיבית, בטח שכן, אבל אנחנו גם רוצים להנחיל איזושהי מיומנות חשיבה גבוהה, אז רגע, אם מתעקשים עליה, הנה פה התעקשתי קצת, ותראו, זה בכלל לא פשוט, ואתם חכמים, מנוסים, יודעים, וזה לא קל, גם לי זה לא קל, לא תמיד קל לי לעשות הכללה, ועוד אם אומרים לי עכשיו תני גם הכללה נוספת, לא רק את מה שאמרת, אלא תני אלטרנטיבה, זה ממש מורכב. אז הנה... שאלה קטנה? כן, סליחה. את כותבת מלכתחילה דברים שהם, יש להם דבר מכליל, או ש... יפה, יופי של שאלה. אז קודם כל, כאן, כן, אבל כשאנחנו רוצים לקדם אינטליגנציה, אנחנו ניתן גם משחקים בכיתה, משחקי חשיבה, של פריטים שאני לא מצאתי ביניהם, וגם לא עשיתי מראש בכוונה, כי ככל שהפריטים יותר רחוקים אלה מאלה, ואני מנסה לייצר את הזיקות ביניהם, אני מקדמת את האינטליגנציה שלי. עצם הניסיון לקשור קשרים, לנסח זיקות בין פריטים, וככל שהם יותר רחוקים אלה מאלה זה יותר קשה, זו מיומנות מאוד מקדמת מבחינה שכלית, אז כאן כן, מלכתחילה רציתי שיהיה בכל אופן, כי אנחנו בהקשר של יהודי קוצ'ין, אבל כשאני נותנת תרגילי חשיבה, נדמה לי שעשיתי את זה הישגי אצלכם, אתה עוד לא היית אז, בבית ספר לאודה רעות בבוקרשט, ממש עבדנו על כלים לפיתוח חשיבה גבוהה, וזה אחד מהם, לקשור קשרים בין פריטים שונים, כאשר המורה יודע אכן, כנראה יודע יותר מהתלמידים שלו, אבל איזה אתגר יפה, אתה הצעת פה משהו שאני מאוד אוהבת אותו, להראות גם פריטים שהם ממש רחוקים, אלה מאלה, והאתגר הוא אתגר גדול, ומי לא רוצה שיהיו לנו תלמידים יותר חכמים. אוקיי, אז אנחנו מתקדמים להזמנה לפליאה נוספת, זה לא 1, 2, שירת הנשים, ובואו נראה את השיר, מילים שלכם הן נראות, גם לי, מה אני יודעת מה לי עלם ג'ודאו, תסתכלו ותנסו למצוא בטקסט לפחות 3 מילים שאנחנו מכירים או נשמעים דומה בעברית, תרשמו לעצמכם, ועוד דקה, חצי דקה, אני אשאל אתכם. בואו נתחיל. בבית הראשון, מי הצליח לזהות משהו בעברית, שאומרים דומה בעברית? ציון.
ואנו. יופי, בראבו. זיהיתם עוד משהו? פרשנם. מה זה מזכיר לך? פרשה. פרשה, יפה. אוקיי, עוד מעט נראה אם אתה צודק, אבל יפה, יופי. אז ציון בוודאי. אוקיי, נלך לבית השני. יש פה מילה שמזכירה משהו בעברית? ואנו. פלסטיניאל יכול להיות? דוקטור גם. דוקטור, נכון, אנחנו אומרים גם משתמשים במילה דוקטור, יפה. פלסטינל. נכון. כתבתי את זה עם אויבי בצ'אט. זה זה היה כבר אז? מתי זה? פלסטינאי. נוגה, בנו, זה לא אנחנו, אנו. עוד מעט נראה, תודה על הרעיון. רמז, גם פה יש משהו. עליי, לא? עליי, לא. תנסו שוב. עליכם? המילה אולי אלוקים? אלוקיו? הרמז הוא בבית הקודם ציון, אז מה זה? ישראל. לא, ישראל זה אחר כך. מה עושים להגיע לישראל? איך הפעולה? עלייה, יש פה עלייה, עלייהי, עלייה. טוב, ראינו, זה לא פלסטין במובן של מה שהיום אנחנו סובלים. בתקופת כשהיה פה המנדט הבריטי, מה לעשות, פלסטינאי, גם על המטבע היה כתוב. אנחנו לא אוהבים את זה, אבל זה היה היסטורית. אוקיי. איזה מילה בבית השלישי, צ'יק צ'ק, אתם מגלים את זה בלי שום בעיה? כן, זה ישראל. נכון. ישראלי, ישראל. זהו, בבית הרביעי אין. אז בואו נראה שאתם ממש גאונים. עליתם על הכל. יש פה גם את הפונליה וגם עלייה, ודוקטור ופלסטינל וישראליל, ועליתם על זה. מה אתם זה בעברית, כן? כן, זה דומה, זה לא בדיוק בעברית, אבל זה השפעה עברית, כן. לכן זה ג'ודאו מנגנון. עכשיו תגידו לי, מה אתם חושבים שהרקע לכתיבת השיר הזה, ואתם עוד לא יודעים באמת, זו שאלה ממש לא פיירית, אבל מה טיפה למילים שראיתם? מה הרקע? כמיהה לציון. כמיהה לציון, מעולה, מושלם. נכון, אנחנו לגמרי כאן. אז מה קשור הדוקטור? זה נכון. כנראה יש... לא יכול להיות סוג של תפילה אולי? נפשי חולת, כמו שאנחנו אומרים בידיד נפש, נפשי חולת אהבתך. יפה, אוי, בחיים לא הייתי חושבת על זה, ממש יפה. חולת אהבה. זה לא נכון, אבל זו תשובה נהדרת, ממש הברקה בעיניי. בואו נראה את התרגום לעברית, זה קצת יעזור. לא יודע, יש עוד משהו, אני לא יודע... כן? הנה, אוקיי, בסדר. לא, ברגע שכתוב פלסטינה, זה צריך להתייחס, זה מתייחס לאחרי השלטון הטורקי. כן, כן, בוודאי, נכון, אמרתי הבריטים, המנדט הבריטי. אוקיי. לא, זה שיר, אני חשבתי שזה שיר כמיהה לפלסטינה, לא, זה שיר כמיהה לארץ ישראל. ארץ ישראל, בוודאי, בוודאי. אבל לפי זה שיר חדש. אבל נכון, עכשיו תראו, זה נכתב בקודשים, אבל תראו את השנה. היינו מצפים, אמרתי המנדט הבריטי, טוב, קצת רציתי להפריע לכם, לבלבל אתכם. זה נכתב אחרי הקמת המדינה ב-1954. תכף אני אשאל אתכם עוד שאלה, כי הניחושים עוד לא תמה. סליחה, שאלה, הדוקטור... אולי כהיה איזה נשיא שהיה דוקטור. זהו, בואו נראה מי זה הדוקטור הזה, כי הוא דמות מפתח. נשמע את המילים, פונליה, עלייה של זהב, זה בתרגום לעברית, עלייה של זהב. הדוקטור זה הרצל או זה ויצמן? הרצל. רגע, חכו. אולי ויצמן. הבטחתי פליאה, הקיים. כאשר באה שאלת גאולה, כאשר באה שאלת הזהב, בזמן שהיא גואה ובאה, דגל ציון בעיר שלנו, אנו מניפים אותו. כדי לפגוש את השמחה שהגיעה, כדי לפגוש את הדוקטור שהגיע, לשם נלך, לפלסטין, כלומר ארץ ישראל, נלך. לשם נלך, לישראל נלך, כדי להקים את המדינה שלנו, 1954. מה הסיפור מאחורי השיר? מה אתם אומרים?
בן צבי כבר היה נשיא, אז אני הייתי אומר, דוקטור, הייתי אומר בן צבי, אבל זה כבר... חכו רגע עם הדוקטור, על זהות שלו כרגע, שימו אותה בצד. אבל כן, יש פה עניין של דוקטור. מה הקשר של בן צבי, עמיקם? אולי זה ויצמן. בן צבי חקר כל מיני קהילות יהודיות. נכון, אבל אתה חושב שבגלל זה הם הגיעו אליו? לא, הוא הגיע, אני יודע שהוא הגיע לאתיופיה, אז אולי גם הגיע לשם. זה לא. זה לא. שירה, מה התחלת לומר? אולי חיים ויצמן. אוקיי, אני אקל לכם, אקל עליכם. ויצמן כבר לא היה בחיים. זה לא היה ויצמן. אני אתן רמז, דוקטור רופא, הוא היה רופא. והוא גם היה שליח הסוכנות, הוא שהיה שליח, כמו הרבה מהיושבים כאן כרגע. נוגה, אין איזה שיר ציוני על איזה 3 שאחד מהם מוזכר כדוקטור? פה משה סלומון. לא, זה המזרקי, זה... לא, זה על פתח תקווה. יואל משה סלומון, על מלאבס. נכון, יואל משה סלומון וזרח ברנט, אבל זה היה בארץ. הופלה, איך הגענו לכאן? אני מבין מזה שזה מישהו שהיה אצלם בהודו, הם נופפו לו בדגל בקוצ'ין, והגיע אליהם, ובעקבותיו הם רוצים לבוא לישראל. תומר, תמשיך בקו זה. למה הרופא הגיע אליהם והם כל כך שמחו לקראתו? למה הוא בא? מה אתה חושב? אולי לעשות חיסונים? אולי לעשות חיסונים. מה עוד? לבדוק אם יש יהודים. לבדוק ברית מילה. לא הייתה אז מגפה? אוקיי, אנחנו לא מגפה, אבל אנחנו בכיוון. בואו נראה. רגע, יש לי איזה משהו אולי. בואו נראה. בשנים הראשונות להקמת המדינה, אני אומרת לכם, יהודי קוצ'ין היו ציונים גדולים, והם התחילו לעלות ממש מההתחלה. אבל ב-52 הפסיקו את העלייה מקוצ'ין לישראל. למה? הייתה תופעה כזאת שנקראה אלפנטינוס, רגל הפיל, שהרגל התנפחה כמו רגל של פיל. זאת לא הייתה מחלה מדבקת, ומה גרם לכך? עקיצה של יתוש מקומי. עכשיו זה גם לא כולם, מי שהיה לו סוג דם ספציפי נפגע מהעקיצה של היתוש המקומי הזה, והתנפחה לו הרגל בצורה קיצונית. וזה נראה לא טוב וזה גם כואב, אבל אתם יודעים, כשקולטים עלייה בארץ אז כל עלייה וההתנהגויות המיוחדות כלפיה, ואני יכולה לומר את זה בכנות על כל העליות מכל הארצות, אז למה שגם זה יפסח על יהודי קוצ'ין, אני אומרת את זה כמובן בציניות, ועקבו את העלייה מקוצ'ין, אמרו שיש להם מחלה מדבקת לכל היהודים הקוצ'ינים. טוב, נו. רק אחרי 2 שעקבו את העלייה מקוצ'ין, ותחשבו, האנשים האלה היו כל כך ציוניים, הם לא ברחו מרדיפות, הם בכלל לא ברחו, הם רצו לעלות לארץ ממניעים של אהבת ישראל טהורה, וכבר חלק ניכר מהמשפחות פה, ואותם עוצרים כי דפחה רגל לכמה אנשים שנעקצו מהיתוש המקומי. בן גוריון, הצליחו לשכנע אותו, די, נו, תשלח רופא והוא יבדוק במה מדובר, זה לא לעניין מה שקורה. וזאת מדובר בעדה מאוד שקטה, עדה שלא יוצאת לרחובות ולא צועקת, וקל מאוד להתעלם מהמצוקה. ובן גוריון שולח רופא שיבחן את העניין. אותו רופא, דוקטור שלמה שמיד, הוא נחשב ליקיר הקהילה הקוצ'ינית למי שמכיר את תולדות הקהילה, הוא אומר, זאת בכלל לא מחלה מדבקת, ובזכות האישור שהוא נתן, חידשו את העלייה. באותה שנה של 54 חיברו, זה השיר, לא השיר היחיד, חיברו הרבה מאוד שירים של אהבת ישראל, אהבה לארץ ישראל, של שמחה והתרגשות, על העלייה הצפויה לארץ. ואני רוצה להשמיע לכם את השיר, לפחות דקה ממנו, שבעיניי פשוט כדי לשמוע את המנגינה המתוקה הזאת, חבל לי שלא לא תרגישו במה מדובר, נשמע רק דקה, כמובטח, בקול היפהפה בעיניי של שרה יוחנן, שהיא, אני לא מכירה אותה אישית, אבל שמעתי כמה פיוטים ושירים שלה, ממש התרגשתי, יש משהו מאוד מרגש בקול שלה. רק רגע, נעשה שיתוף.
זה השיר לפי המילים שקראנו עכשיו, כן? תגידו לי אם שומעים. שומעים? כן, כן. באכזריות רבה עצרתי את השיר, יכולתי, הוא ממכר, באמת, אני יכולה לשמוע אותו עוד ועוד, יפה. אהבתם? שמענו, בקושי שמענו, זה היה מאוד... אז זה אומר צריכה לשלוח לנו את הקישור אחרי שנשמע את זה באופן ישיר. אני אשלח לכם את הקישור, בוודאי, בטח שאני אשלח לכם, כדי שתוכלו להתרגש כמוני. טוב, יש למישהו שאלה לפני שאנחנו מתקדמים לפליאה הבאה? אז בואו נתקדם לפליאה מספר 3. הבטחתי לכם הממלכה היהודית, אותה נסיכות, ממלכה אולי זו מילה גדולה, נסיכות יותר מתאים, עם יוסף רבן שהיה נסיך בראש הקבוצה המלכותית הזאת, והוא הוריש גם את התואר המלכותי, כמקובל במשפחות מלכותיות, גם לצאצאים שלו. מתי זה נפסק? כשהצאצאים התחילו לריב ביניהם. הפתעה גדולה, נכון? טוב, אז מה מספרת המסורת? שלפני שישבו יהודים בקודשי, היו 800 שנים של נסיכות יהודית קטנה. זה המון, 800, זה ממש הרבה. תחשבו, זה לא משהו כזה חד פעמי קטן שנתנו זכויות ויאללה ונגמר. זה ממש הרבה זמן, זה כמעט מילניום. אנשי הממלכה התייחסו אל משפחת רבן מצאצאי 10 השבטים מבחינתם, שהם גלו והגיעו דרך תימן להודו. זו הייתה המסורת. הם עברו את הסמבטיון, הם הגיעו איכשהו מתימן להודו. כל הנסיכות הייתה יהודים. היו כאלה יישובים לא רק בהודו, שהם היו יישובים לחלוטין יהודים, למשל סלוניקי ביוון, אתם יודעים, קראו לה ירושלים דבלקני, היה ברוב יהודי מכריע. למרבה הצער, אנחנו כבר יודעים את זה, שהפורטוגזים החריבו אותה, ואז היהודים עברו מאותה ממלכה לעיר קודשים. איך אנחנו יודעים שזה לא איזה המצאה או מיתוס? מפני שלוחות הנחושת, שאתם יכולים גם לראות העתק שלהם במוזיאון אנו היום, אבל את העתק, אבל המקורי הוא שם, נמצא בבית כנסת במטנצ'רי, יש עדיין 4 לוחות נחושת, שעליהם כתוב בכתב תמילי, שזה כתב שכבר לא כותבים בו היום, אז רק מומחים בלשנים שיודעים לפענח, ופענחו את כתב הזכויות הזה. למי זה מוענק? ליוסף רבן. עכשיו, לא יודעים בדיוק, יש מחלוקות לגבי מתי ואיך בדיוק הגיעו יהודים לנמל, שינגלי הוא נקרא אז, אבל אנחנו כן יודעים בוודאות שבין המאה ה-5 למאה ה-15, כאמור 800 שנה, הייתה נסיכות יהודית עצמאית. והרב ניסים, שהיה, אתם יודעים, היו לא מעט יהודים בתולדות עם ישראל שהיו הרפתקנים ונוסעים ברחבי העולם היהודי,
אולי אתם מכירים אחד כזה מפורסם כי יש עליו שיר? בנימין מתודלה. נכון, כמו בנימין מתודלה, היו כמה כאלה, הרב יעקב ספיר, היו והיו. היסטוריה פרחי. אז הרב ניסים, הוא גם היה משורר, והוא גם היה נוסע והרפתקן, במאה ה-14 הוא מספר. נסעתי לספרד, שמעתי על העיר שינגלי, השתוקקתי לראות מלך של ישראל, שמעתי שם נסיך, מלך של ישראל, אותו ראיתי במו עיניי. עכשיו רק נציין שבין הזכויות שהיו על הלוחות, אתם זוכרים שהיה מותר לרכב על פיל, להשתמש בשמשייה, אז הנה יש לנו פה קצת הרחבה, לתקוע בחצוצרה, וגם הקלה בתשלומי המיסים, אבל זה לא מוצג כדבר הכי חשוב, זה חלק משורה של זכויות, והנה יש לכם כאן מול העיניים קטע קטן שמתורגם. היו זכויות של גילדת סוחרים, כי היהודים באמת הובילו את המסחר באזור, והם תרמו לכלכלה בצורה בלתי רגילה. היו להם למעלה מ100 זכויות בסופו של דבר, אם תפרטו את זה, ורק ככה, כי זה, אולי זה איזוטרי, אבל זה נחמד, זה נותן את רוח התקופה. הייתה להם גם זכות להשתמש במנורת יום, בבד דקורטיבי, באפיריון, במטריה, לא רק שמשייה, בתוף ובחצוצרה. מותר היה להם לבנות שער, קשת וגג בצורת קשת וגג מקושט, והזכות להשתמש בנשק. הצאצאים של רבן, כמו שסיפרתי לכם, טוב, הם היו בעלי מעמד מלכותי, רויאל פמילי, בחוף מלאבר, עד כאשר הצאצאים, יוסף עזר ואהרון עזר, יוסף ואהרון, שני אחים שלא הסתדרו ביניהם, ובשנת 1340 חל הפירוק, ממלכת יהודה נפרדה מממלכת ישראל. אוי ואבוי לנו שאנחנו עדיין שומעים קולות כאלה, בימינו נקווה שזה באמת יתפוגג בהקדם, אנחנו לא אוהבים את זה. ישראל... נוגה, אז הטעם העיקרי לכך שהערכה שהם קיבלו את הזכות הזאת, זה מטעמים שהם היו סוחרים, או שהיה לזה עוד סיבות? כן, היו גם סיבות כלכליות וגם סיבות ביטחוניות. תחשבו, הם היו בספר, על החוף, והם שמרו על המקום, איזה יופי שנתנו להם כלי נשק. זה לא רק מטוב ליבו של השליט, הם עכשיו יכולים להגן על המקום, הם היו ממש יחידת גבול. אז היה גם וגם, והנאמנות שלהם לא הוטלה מעולם בספק למדינה, לארץ שבה הם חיו, ואלה היו הסיבות העיקריות. גם הייתה סימפתיה בין האנשים, הם היו אהובים, ברור שאם לא היה יחס חיובי כלפיהם זה לא היה קורה. ועכשיו אנחנו נכנסים לסוגיה קצת קשה, קצת מעציבה. נראה את הציטוט. בפעם הראשונה בתולדות בית הכנסת הפרדסי, כן, זוכרים של יוצאי האי האיברי, ספרד, פורטוגל, בפעם הראשונה בתולדות בית הכנסת הפרדסי, קיבלתי את הפריבילגיה לקרוא את המפטיר בראש חודש של שבת זו. ברוך השם, מי ייתן בדבר זה יהפוך למנהג קבוע. ראשי התיבות, א' ב' סלם, הוא כתב את זה ביומן שלו, די מאוחר, ב-1942. סלם זה תימני, לא? ככל הנראה, יכול להיות בהחלט שיש פה השפעה, גם תסתכלו על העיניים, ובהחלט יכול להיות, אבל הוא לגמרי, הוא קוצ'יני, והוא רואה את עצמו כקוצ'יני. האם היה דם תימני במשפחה? כנראה, היו הרבה כאלה. עוד קטע קטן, בספר שהוא הוציא לאור, ספר די ידוע שוב בקהילה, יהודי קוצ'ין הם האזרחים הנאמנים ביותר, ומתפללים תפילות מיוחדות לברך, לשמר, לשמור, לסייע ולרומם את הרג'ה של קוצ'ין ואת משפחתו המלכותית, למרות הכניעה העיקשת וארוכת השנים לחזור לירושלים. את זה הוא כתב קודם ב-29. אני רוצה לספר לכם שתפילה לשלום המלכות, אני לא חושבת, תקנו אותי אם אני טועה, אבל אני לא חושבת שבישראל היא כל כך נפוצה, אני לא חושבת. אני כן יודעת שבגולה נהוג היה לקרוא אותה במקומות השונים. הטעם היה שבשלומה הילד להתפלל לשלומה של מלכות, כי בשלומה יהיה לנו שלום. היו סיבות כמובן מאוד הגיוניות לזה, היו מקרים אבסורדים עד קטסטרופליים,
יהודים מאז ומתמיד קראו ברכו תפילה לשלום המלכות בקהילות ישראל השונות. לא נעים להודות, אבל אפילו היטלר זכה יימח שמו וזכרו זכה לכך, מה לעשות, אבל להבדיל שליטים אחרים עד היום זה מקובל, בישראל פחות. ואני ראיתי סרטון, טוב, לא יכולתי לראות את זה בלייב כמובן, זה גם היה מזמן, הרצוג, האבא של הנשיא הנוכחי, בהיותו נשיא, זכה שיעשו לו את הברכה המיוחדת הזאת, של הנותן תשועה למלכים, זהו, ברחו לי לרגע המילים, תפילה לשלום המלכות, בבית הכנסת, במושב נבטים, תוכלו לראות את זה בכלילות ביוטיוב, זה כל כך מרגש לראות, אז פה הוא מדבר על משהו, על מנהג יהודי די ידוע, שאולי לא כולם פה מכירים, אבל המנהג ידוע. והקטע השלישי, זוהי חובתו של כל אדם לדאוג לאלה שחלשים ממך, שימו לב. אלה שחלשים ממך כוללים בני אדם אחרים, בעלי חיים, צמחים, וכל יצור או יצור חי. עלינו לדאוג להם, זה ציטוט שלו, שנכתב על קיר ליד ביתו הישן, בג'וטאון בקוצ'ין, יש שכונה שנקראת ג'וטאון, שכונת היהודים. מה אתם אומרים על הבן אדם הזה? איך הוא מצטייר לכם? הוא מזכיר לכם מישהו? זה רשום באנגלית. כן, נכון. גנדי. נכון, קראו לו גנדי היהודי. אתם מצליחים להבין למה? מה אחד הדברים שאפיינו את גנדי? מה הוא היה? פילוסוף, הפילוסופיה שלו. נכון, מה עוד? שלום, חוש צדק. נכון, חוש צדק, חמלה, ומילה... הרעיון של... גם כשהוא היה חלק מהמאבק הלאומי של הודו, אז הוא עשה את זה באופן, מבחינה אידיאולוגית, בלתי אלים. יפה מאוד. המילה הזאת נקראת בסנסקריט ההימסה, כלומר מאבק לא אלים, וזה מאוד אפיין את סלם היקר שלנו, ובו אנחנו נראה קצת יותר פרטים עליו. הוא מספר על עצמו. דרך נחמדה לעשות בכיתה אותו דבר, לתת לתלמידים את הטקסט הקצר הזה, טקסט מידעי, לחלק אותו לשניים או שלושה, שיקראו את דבריו בגוף ראשון. הנה סלם הגיע לכיתה, עד שסוף סוף מישהו ירים את הכפפה, סוף יופס יסדר לנו הולוגרמות של אישים בתולדות ישראל שיכנסו לכיתה, עד אז אנחנו נהיה הולוגרמות, ומי מוכן, אני אבקש דווקא אחד הבנים, סליחה, לא מטעמי אפליה, אלא פשוט כדי שזה יהיה יותר אותנטי, מי מוכן לקרוא לנו את אני אברהם ברק סלם? אם מצליחים לראות, אני אגדיל את זה גם. כן. טוב, מוכן לקרוא? בסדר. תודה רבה. בבקשה, אני גם אגדיל. אני אברהם ברק סלם, יליד 1882, הייתי די מפורסם בקוצ'ין. בחיי היו שזורים במאבקים גדולים. השתתפתי במאבק לעצמאות הודו מידי הראג' הבריטי. פעלתי לביטול האפליה המעמדית בתוך העדה שלנו. אתם צריכים לדעת שנולדתי... למשפחה? נולדתי למשפחה שהשתייכה לקבוצת המשוחררים, צאצאים של עבדים לשעבר. באותם ימים הקבוצה שלי סבלה מאפליה חברתית ומעמדית קשה מצד הפרדסים. זה היה הכינוי של היהודים שהגיעו מספרד החל מן המאה ה-16. אני הייתי המשוחרר הראשון שרכש השכלה אקדמית, והיהודי הקוצ'יני הראשון בכלל שעסק בעריכת דין. אני זוכר איך בשנות ה-20 הקפדתי על סטיבדה, שיטות מאבק לא אלימות נגד האפליה בתוך העדה שלנו, משום כך דבק בי הכינוי גנדי היהודי. בשנת 1933 ביקרתי בארץ ישראל, אז נשבע ליבי בקסם הציונות. אכן, לאחר שהודו זכתה בעצמאותה ב-47, הקדשתי את מרצי לעליית יהודי קוצ'ין לישראל. בשנת 1953 הגעתי שוב לישראל, הפעם כדי לנהל משא ומתן רשמי על תנאי עלייתם של יהודי הודו. בשנתיים אחר כך, כשחזרתי הביתה לקוצ'ין, סייעתי לארגן את עליית רוב בני הקהילה ארצה. ומה איתי אתם שואלים? ובכן, אני נשארתי בהודו ולא עליתי ארצה. יפה מאוד, תודה על קריאה כל כך יפה ואותנטית. האם אתם רוצים להתייחס, לשאול משהו? אתם יכולים לדבר אליו בגוף שני,
אם הייתם פוגשים עכשיו את אברהם ברק סלם, מה הייתם אומרים לו? מה הייתם שואלים אותו? למה הוא בעצם לא עלה? מה היה הרציונל? למה לא עלית? גם בכיתה נוכל לשים את תמונתו, להקרין אותה על הלוח, ולהגיד לתלמידים, תשאלו אותו אישית, למה לא עלית? שאלה מעולה. עוד שאלות, או אמירות. מה עוד הייתם אומרים לו או שואלים אותו? למה הוא חיכה לעצמאות הודו? זה קשור? כן, למה חיכית לעצמאות הודו? אתה יהודי, לא? הרבה תלמידים ישראלים בפירוש ישאלו את השאלה הזאת. אני הייתי שואלת מה היה עד 1933. כן. אתה נולדת למשפחה, לקהילה יהודית, לאיזה חינוך יהודי או חינוך כללי זכית שלא היה כרוך בציונות? אם רק בשלב המאוחר הזה, כמעט בגיל 50, היית בפעם הראשונה בארץ ישראל, למה חינכו אותך עד אז? מה היה מקומה של ארץ ישראל בחינוך שלך טרם הגיעך לארץ ישראל בפעם הראשונה? נהדר. תסתכלו גם על הקטעים הצבעוניים למעלה, אפשר גם להתייחס אליהם. הייתי מבקש ממנו שיתאר את החוויה של... סליחה. הייתי מבקש שיתאר את החוויה של מישהו שהוא במעמד נמוך, לא משוחרר עדיין. אוקיי, יפה. הייתי שואל אותו שאלה, בתוך בן אדם שנלחם נגד האפליה בעדה שלו בהודו, האם כשהוא הגיע לארץ הוא נתקל באפליה כלפי הקהילה שלו? שאלה מעולה. הוא התאכזב מזה, ואם כן, האם הוא התאכזב מזה ולא על הארצה? מצוין. אני הייתי רוצה לשאול אותו, אם ב-1933 הוא נשבע בקסם הציונות, אז למה הוא גם ראה את עצמו חלק מהמאבק הלאומי בהודו? למה לא להקדיש את כל כולו למאבק הלאומי בארץ ישראל? יפה מאוד. תראו, אני שואלת אותו, נוגה, אם הוא חושב שהוא הגשים את הייעוד שלו. נהדר. תראו, השאלות שלכם הן ממש בול פגיעה, במובן הזה שגם הוא התמודד איתן. באמת הוא נשאל, והוא גם השיב. הוא היה אדם מאוד מפורסם ומאוד דומיננטי בקהילה, דיברנו היום על תהליכיות, הנה, אדם שעשה תהליך, אתם מבינים מה זה אדם? הרי אצלנו היהודים, היחס כל כך חשוב, הייחוס של הבן אדם, והוא בא מרקע של עבדים משוחררים, אוי ואבוי, אז את השק הזה על הגב הוא לא היה צריך להוריד מגבו, ומבחינת השכלה הוא היה צריך לחצות בדרכו אל הלימודים הגבוהים, ולהגיע להתפלל בבית כנסת של היותר מיוחסים, של הפרדסים, וואו, קריאת ים סוף. הוא התמודד עם השאלות האלה, ומה אתה עשית מול, איך הגעת לבית הכנסת הזה, איך קיבלו אותך, איך אתה בכלל רצית להיות שם, אולי יותר היה נכון להגיד, אני לא נאה לי. מה עשית כשהגעת לארץ? ואני יכולה רק לספר לכם בקצרה, כדי להשאיר קצת, שתוכלו גם לקרוא עליו יותר בעצמכם, הייתי מאוד רוצה שתקראו, יש עליו לא מעט מידע, ובסופו של דבר, הוא ראה את עצמו אזרח הודי ויהודי, כמו שהרבה יהודים למשל בארצות הברית, במקומות נוספים, הם רואים עצמם יהודים נאמנים, הם רואים עצמם אזרחים נאמנים לארצות הברית, וגם בעלי אחריות וזהות יהודית, והם לא רואים את הסתירה בין השניים, בבחירה שלהם איפה לחיות ואיפה לגור, וזה מסר שמאוד קשה להעביר אותו בכיתה ישראלית רגילה, הוא אפילו נתקל לא אחת בהתנגדויות, ואני נותנת מקום גם למצדדים בו וגם למתנגדים, אני חושבת שחשוב להשמיע את כל העמדות, כי אנחנו, הדבר שלא נרצה לעשות כאנשי חינוך, זה חס וחלילה למעוד באינדוקטרינציה, אנחנו לא מכוונים את התודעה של התלמידים שלנו להגיד את הדברים שנוח לנו לשמוע, ולא מעצבים להם את הדעות, בשום אופן אנחנו מבררים איתם את הדברים, מבררים ברור ערכי,
שמים בפניהם עובדות, עוזרים להם לבקר את התכנים, להגיד רגע, אולי זה לא מדויק, בואו נבדוק בעצמנו, ולהגיע בסוף לדעה שלהם, אבל הם צריכים לנמק אותה טוב טוב. נוגה? כן. מחשבה מכלילה, לא יודע איך לקרוא לזה שפתאום עלתה בי, ההזדהות או הזיהוי כהודי יהודי, מאוד מזכיר את ההזדהות של יהודי אירופה בסוף המאה ה-19, שלכאורה התקבלו לתוך החברה הכללית, ואז הם לא הרגישו צורך להיות ציונים, לא הרגישו צורך להגיע לישראל, הם קיבלו מענה מלא, או לפחות לתחושתם, לצרכים שלהם בתוך הקהילה המקומית, בתוך החברה המקומית, סליחה. אתה יודע למה השוויתי אותם ליהודים בארצות הברית ולא בגרמניה? אתה לא טועה בנושא ההזדהות עם האזרחות ועם התרבות המקומית, אתה לא טועה, נכון. ועל גרמניה ראו שנדבר לחוד מה קרה לשבר הזהותי של יהודים בגרמניה אחרי תקופת ויימאר. אבל אני דווקא בכוונה משווה את זה ליהודים בארצות הברית, כי אני חושבת שזה יותר דומה במובן של לא הקיעו אותו, זו גרמניה שהנאצים הקיעו את היהודים והשמידו את היהודים. כאן מדובר על אומה שהייתה אוהדת, סובלנית, ואפילו ראיתם את זכויות היתר שהיהודים קיבלו 800 שנים, זה לא נתפס. אז לכן נוח לי יותר להשוות למקום שבו ליהודים יש יותר תנאים נוחים ואזרחות יותר נוחה. אז התשובות לשאלות הללו, אני חושבת שבמידה רבה אפשר להקביל אותן ליהודי ארצות חופשיות נוחות יותר ליהודים, לא שבארצות הברית כיום אנחנו כולנו רואים מה קורה מבחינת אנטישמיות, כי לצערנו לא לעולם חוסן, וכל אחד יהיה עם מסקנותיו. אני כן יכולה לומר שבנקודת הזמן הזו הוא הרגיש מאוד שלם עם האזרחות ועם הזהות המקומית שלו, והוא כן הגיע לארץ להילחם, להיאבק במאבק שקט ועיקש ונעים הליכות למען בני העדה שלו הקוצ'ינים, והוא הצליח, חלקו בקליטה של הקוצ'ינים פה בארץ רב, אף שהוא עצמו לא עלה. טוב, אז אנחנו הכרנו את האיש. אגב, נוג אומרת, כתב את זה גם, כתב את זה הרב יונתן זקס, כן? שהוא אמר, אני ציוני, אבל זה לא סותר את זה שאני גם יהודי אנגלי, נכון. וגם אזרח הממלכה, כן? נכון. זאת אומרת, זה לא להיות ציונות ושלילת הגולה היא לא בהכרח דבר, כן, תאומים סיימים, זאת אומרת, יכול להיות גם, זאת אומרת, זה ויכוח גדול, ויכוח נוקב, אבל זה לא בהכרח מוכרח להיות ציונות ושלילת הגולה. אני מאוד מסכימה איתך חגי, ואני אומרת, חוזרת ומדגישה, המקום שלנו כמורים בכיתות, לפרוס את התמונה על שתי העמדות המרכזיות שבה בכיתה, לתת תכנים, לתת מקורות, ולאפשר לתלמידים, הם מספיק חכמים, לעשות איתנו את הבירור של הדעות שלהם. מה שאנחנו נרוויח מזה, מעבר למיומנות החשיבה והחשיבה הביקורתית וכולי, שהם ילמדו על העם שלהם בתמונה רחבה הרבה יותר ממה שיש היום. כיום מקובל בעולם במידה רבה, כן, זו הכללה גסה, אבל לצערי עדיין רווחת, שכשמדברים על יהדות העולם, בעיקר מדברים על יהודי ארצות הברית, ובעיקר הזרמים ביהדות האמריקאית, כאילו על זה יקום ויפול דבר, ואנחנו מפסידים את השיעורים הגדולים של יהדויות ממחוזות אחרים ברחבי תבל, והנה פה אנחנו מנסים לעשות איזושהי השלמה. אז הנה לפנינו אישה יקרה בשם רובי דניאל, שגם היא די ידועה בעדה, ומשהו ממש מעניין עם האישה הזאת. היא כתבה ספר של תיעוד וזיכרון על העדה שלה, אתם תבינו לפי דבריה שגם היא הייתה ממוצא של עבדים משוחררים, והיא אומרת, מעולם לא היינו עבדים, לכן אין לקרוא לנו עבדים משוחררים. הם הפרדסים רוצים כי יקבע שאנו מקבלים את הסטטוס של עבדים משוחררים. יופי אומרת, הם רוצים, אני לא כזאת. אני בת מלך, כמו כל יהודייה, אני לא רואה את עצמי
שפחה או בני משפחתי אינם עבדים משוחררים, אנחנו מנערים על עצמנו את הסטטוס הזה. מה אתם חושבים? לאן היא הלכה? שהיא אמרה את זה אחרי שהיא כבר נולדה למשוחררים, אז זה קל להגיד את זה. שאלה אם היא פעם חוותה את העבדות. רגע, חגי, לא קל, יותר אפשרי, אבל קל לא, כי הסטיגמה, אני אמרתי קודם על הייחוס בעולם היהודי, אני חושבת שבחוגים מסוימים בעם שלנו הביטוי הזה יותר מוכר, יותר משפיע, בחוגים אחרים פחות, אבל אין להתכחש לכך שיש לא מעט נישואין, מקרי נישואין, שנבדקים גם בפרמטרים של ייחוס. אני חושבת שאתם יודעים על מה אני מדברת, זה לא משהו זר לנו, והנה כאן היא מתקוממת נגד סטטוס שהושת עליה שלא ברצונה, והיא לא מגדירה את עצמה כך. מה אתם חושבים? לאן היא הלכה מקוצ'ין? מה נראה לכם? הספר יצא באנגלית, אז או בריטניה או ארצות הברית, ואני טוען בריטניה. אז אני אספר לכם. לא, לישראל. עלתה לישראל. לאן? לקיבוץ נאות מרדכי, הייתם מאמינים? היא קיבוצניקית, הייתה קיבוצניקית. היא נולדה ב-51, מבחינה היסטורית זה לא כזה רחוק, ופה אנחנו נעמוד על המידע פעם נוספת, ואלה נקודות שאתם גם יכולים לשים בכיתה על הלוח, ולערוך על בסיסם דיון, אנחנו היום פחות נספיק, אבל חשוב לי כן לסכם, לקבץ את הדברים. קבוצות הקהילה בקרלה, בקוצ'ין, במדינת קרלה, וזה גם מתבסס, גם רובי דניאל נתנה מידע בספר שלה, והוא סרוק, קל מאוד להגיע אליו, כדאי לכם לקרוא לפחות פרקים נבחרים בו, ותוכלו לזקק ממנו מה שתבחרו. אז יהודי קוצ'ין זה שם גנרי מאחד, מן המאה ה-16 כמו שאמרנו, היגרו לשם יהודים מפורטוגל, מספרד, וגם יהודים מן הנסיכות הסמוכה שהתפרקה בגלל ריב האחים אחרי 800 שנה, וגם בגלל, בהמשך, גם בגלל הרטיפה של האינקוויזיציה. יהודי קוצ'ין נחלקו לשלוש קבוצות מנוכרות ועוינות זו לזו. פשוט עצוב. הם לא התחתנו ביניהם, הם לא התפללו ביחד, אבל הם ראו את עצמם יהודים, והם גם הכירו בזה שהקבוצה השנייה יהודית. ללבנים, כלומר הבהירים יותר, קראו פרדסים, שאומרים שבמליאלם זה זרים, כן, אבל גם יכול להיות שהמקור הוא מן המילה העברית פרדס, לא סגורים על זה. הם צאצאים של מהגרים ממוצא אירופאי, שהיו בהודו, גם מספרד, מפורטוגל, תימנים נספחו אל האירופאים, מעיראק, מגרמניה ומהולנד. הקבוצה השנייה, המלאברים, על שם חוף מלאבר, שחורים וכהי עור, יהודים שחורים וכהי עור, שהם היו צאצאים ליהודים מקומיים וותיקים. עוד לא הגענו לעבדים המשוחררים. הקבוצה השלישית, שעליה לא דיברנו, ורובי דניאל הזכירה אותה בכאב, וגם סלם היקר שלנו, המשוחררים היו כאלה, הם היו צאצאים של עבדים ועובדי משק בית, חלק מהם היו ממוצא יהודי. מה, אנחנו לא יודעים שפדיון שבויים זה לא משהו שהמצאנו לצורך המלחמה האחרונה? זה מקדמת דינה צרוב לצערנו הרב בתולדות ישראל. יהודים נלקחו בשבי, זה נורא, ונולדו צאצאים. אז היו צאצאים של עבדים וגם של עובדי משק בית וחצי סמי עבדים. חלק מהם היו יהודים וחלק, מאחר והם שרתו בבתים יהודים, הם הזדהו עם התרבות ועם הזהות היהודית של המעסיקים. והם דבקו ביהדות, השתחררו והם החליטו שהם נשארים יהודים. כן, כמאמר רות המואביה, באשר תלכי אלך, דבקו ביהדות. אבל מבחינת המעמד הייתה פה אפליה מאוד מאוד קשה, הם הופלו גם על ידי השחורים וגם על ידי הלבנים, הן הפרדסים והן המלאברים ראו בהם מוקצים, לא יודעת אם מחמת מיוס, מחמת עבדות. מה קרה בהמשך? לקח שנים ולאט לאט אמרו שבעצם גם היהודים המלאברים כהי העור גם הם בעצם עבדים. למה לא? יאללה, אם אנחנו כבר בשוונג אז ברור שמי שהעור שלו כהה בטוח שהוא גם ממוצא, קל להגיד שהוא ממוצא של עבד, כאילו גם אם כן מה בדיוק זה אשמתו.
יכול להיות שאמרו שהם היו צאצאים של עבדים שהגיעו עוד בספינות שלמה המלך והתחתנו עם מקומיות לא יהודיות. מה אני אגיד לכם? מעשייה שלמה. זה אחד הסיפורים הקשים שלא נהוג לספר אותו כנראה בכיתות ה'-ו' ואולי גם עדיף שלא, אבל אנחנו המבוגרים רצוי שנדע אותם, ויש בסיפור הזה לקח גדול. איך אנחנו מתנהגים אחד לשני. ורק כדי לסכם את זה וגם לומר שמה זה אומר שהתייחסו אליהם לא יפה, שכבר הסכימו שהם התפללו בבית הכנסת היותר מיוחס, אז היה להם מקום מיוחד בכניסה שהוא יותר נמוך מהחלק האחר שלא להתערבב עם המתפללים האחרים. מה אני אגיד לכם? זה קשה. אז זה לא מאפיין את העדה הקוצ'ינית היום בכלל, ואנחנו פה חייבים לשפוך אור אופטימי מאוד. העדה הקוצ'ינית בישראל היא אחת העדות המובילות, היפות, הטובות, יפות במעשים, אפשר לומר מסבירי פנים, השתלבו בכל התחומים בישראל, בכל מה שרק אפשר לעלות על הדעת, הקימו יישובים ומחזיקים יישובים לתפארת. אני הזכרתי את נבטים בדרום, כפר יובל, ובצפון הם לא הקימו, אבל הם חידשו אותו וביצרו אותו, ועוד בכל מיני מקומות בכל רחבי ישראל. כדאי מאוד לבקר בבתי הכנסת של העדה הקוצ'ינית, להתפעל מהפיוטים, להתפעל מהמנהגים של העדה השקטה והמקסימה הזאת, ומי שעוד לא היה בבית הכנסת המשוחזר במושב נבטים, מהר לרוץ לראות. אני אספר לכם אנקדוטה ואיתה נסיים. תראו איזה זכות הייתה לבית כנסת הזה למה שהוא הביא. בחודש נובמבר, רוברט אתה היית איתנו שם, אז אתה יכול להעיד שאני לא ממציאה. היינו שם עם קבוצה של אנשי חינוך מכל מיני יהודים, מכל מיני מקומות בעולם. וקרה נס בבית הכנסת בנבטים. יהודים אני אשתמש במילה שאני ממש לא סובלת, אבל טוב, תעביר את המסר. יהודים מזרמים שונים, רב קונסרבטיבי ויהודי חילוני, והיה גם אחד אתאיסט, לא נגיד מי הוא, ולא נגיד מי הקונסרבטיבי, כי זה לא משנה, והיה דתי ואחד מהציונות הדתית, וכולם התפללו ביחד. והנשים, גם אלה שלא אהבו את זה, לא אמרו מילה, עלו לעזרת הנשים וכיבדו את מנהג המקום. והייתה, אני אומרת לכם, אווירה של קדושה ואחדות. בכל אופן, אני שמעתי, גם אני הרגשתי את זה, אבל אני גם שמעתי את זה מחבריי במקום. אני חושבת שזה חלק מהקסם של בית הכנסת היפהפה הזה, אז הייתה תפילת ערבית. זה לא היה פשוט, לא היה פשוט להגיד מניין, כי היו בול 10 למניין, אבל בול, אף אחד לא יכול היה להתפלח חוצה, כי זה היה הורס לאחרים. אז עם הסיפור היפהפה הזה של אחדות ועל הזכות של העדה הקוצ'ינית, אנחנו נסיים, ושיהיה שבוע טוב, אנחנו נהיה בקשר. השיעור הבא, אני שמה את הקישור שלנו בצ'אט.